יכול להיות שאתה נגזר עליך בגלגול הזה כסף בגיל 30 רק. ואפשר לראות את זה בקו, באיזה גיל מתחיל קו הכסף שלך להיות עבה יותר. עוד פעם קווים, לא להסתכל על הקווים. זה מפתן להסתכל על הקו. זה שטויות. זה שטויות, כי תפילה אחת מעומק הלב משנה לך את כל הקווים עכשיו. תפילה אחת מעומק הלב, אתה יושב ובוכה בדמעות היום לבורא עולם, היום בלילה יושב ובורא לבורא עולם. תפילה אחת שאת תתפללי מעומק הלב ובורא עולם משנה את התאריך של גיל 25 ל-22, של גיל 30 ל-25, למחר בבוקר שתמצאי את החתן שלך. אמן, אמן, זה קל להגיד. דמעות ביקשתי. רק אתה בורא עולם, רק אתה, אין לי יופי, אין לי כסף, אין לי שום דבר, יש לי רק אותך. אני לא סומכת במילימטר על עצמי, במילימטר על עצמי. תפילה אחת כזאת היא שאת תבואי, אבל לפני כן תעשי הכנה. מי יכול למצוא לך שידוך, לא שטחנית, לא רבנית, לא רב, לא אף אדם בעולם, ואת לא סומכת על החוכמה שלך, על היופי, על הכסף, על המשפחה, על ההורים שיהיו בריאים, על כולם מקסימים וטובים, הם לא יכולים לעזור בכלום. עכשיו תתפללי. עכשיו תתפללי, וכל המזל שלך אתה משנה. שאומר חובת הלבבות, תקשיבו טוב, מי שבוטח בזולת האלוקים, מסיר האלוהים השגחתו מעליו ונותן אותו ביד מי שבוטח בו, זה אומר שאם אתה לא בוטח באלוקים, אתה הולך למזל שלך. באיזה גיל שמגיע לך, אתה תקבל את מה שמגיע לך. לא מגיע לך, תקפוץ לשמיים, לא תקבל אותו. אם לא נגזר עליך שתהיה עשיר, ואתה לא בוטח באלוקים, בחיים שלך לא תהיה עשיר. אם נגזר על בן אדם עניות, חס ושלום, אף אחד פה לא יודע מה נגזר עליו. אף אחד לא יודע. יש רק אחד למעלה שיודע. אתה רוצה לשנות את זה? יש לך אחד שאתה יכול לשנות אותו. רק בורא עולם. ואז כל הפסים שלך כבר משחק ילדים. כל הקווים שלך משחק ילדים, כל המזל שלך זה שטויות. אסטרולוגיה, שטויות. היא נכונה, אבל זה שטויות.